מותר לי? כן, מותר לך. לא להסתיר את נפתה. היה רעיון יפה, שכל הקנים קוראים להם אור, הם עומדים אחר כך בתנועה? אז אנחנו הגענו לשכונת מוסררה, ואימא שלה רואה שהיא לא חוזרת, היא יוצאת החוצה, מוצאת אותה על הרצפה, קראו לה גם יפה, והיא בעצם נהרגה מהירי הזה. כדי שתאמינו לי, תרימו את העיניים, תראו את החלונות שעוד לא החליפו אותם, ותראו שהחלונות לא שלמים. כלומר, מה שאני זוכרת כילדה, זה חלונות מנוקבים שאפילו לא החליפו את הזכוכית, כי לא היה טעם. היה פה ירי בלתי פוסק במשך 19 שנה. יש סיפור פה נחמד שסבתא מספרת, שסבתא מונת השאירה את יוסי לבד, יוסי אומר שאותי, אני אומרת שאותו, לא משנה, והוא היה עסוק עם אבא, סליחה, עם סבא מאיר, וסבא מאיר היה עסוק וטרוד עם העניינים שלו, והיא מגיעה והיא מוצאת את יוסי או אותי, אנחנו מתווכחים על זה עכשיו, אבל אין מגצים פה יוסי, מבטיחה. בכל אופן, היא מוצאת את יוסי או אותי תלויים בעצם על הסורג של המרפסת עם הגוף בחוץ.
חבר'ה, מהחיתול היה בחוץ. כלומר, מהחיתול אתה מתכוון. מה? אתם עדיין רבים, מי עשה את זה? כן, הוא אומר אני אומרת הוא, לא משנה. אני רוצה לספר לכם חוויה כילדה, שאימא שלי שולחת אותי, זה כבר היה כשגרנו פה, כשהדוד היה, לכי למכולת. למכולת, ללכת, זה היה פחד אימים. הייתי יורדת פה מהמדרגות, מגיעה לכאן. עכשיו, כל עוד אני כאן, אני מוגנת או לא מוגנת? מהירי, מוגנת. עכשיו אני צריכה להגיע לפינה הזאת. אתם רואים את השלט פנייה ימינה? המבנה הזה הוא מבנה פינתי, שם הייתה המכולת, כשתצאו תוכלו לראות. עכשיו, איך אני עוברת מכאן לכאן? והפחד הוא מהירי. תסתכלו איך אנשים חיו פה. סנטור? סיטר, סנטור. סנטור. היה עיוור, היה יושב והיה מנגן, והיינו שם במועדון, היינו מגיעים מגבעת מרדכי לכאן, כדי לבלות את אחר הצהריים כאן במקום הזה. הערה אחת שיפה פספסה, הבית הזה זה בעצם לא שהמדינה ישבה אותו, זה אבא תפס אותו מהערבים שברחו, הוא תפס אותו וסיבן אותו שזה שלי, ויותר מאוחר הכניס לפה דיירים נוספים. בסופו של דבר הוא חי בחלל אחד עם 2 משפחות. אוקיי, בסדר גמור, אנחנו מקבלים את התיקון. אני רק רוצה רגע שתדמיינו שאתם עומדים כאן ואתם רואים פה את המקום שהיה בית מקדש. אתם לא רואים כרגע את זה, אבל פה היה כיפת הזהב, ואתה חולם להגיע לכותל, וזה נשמע רחוק כמו מרחק שנות אור, כי אתה לא שם, אתה פה, ואתה סובל עכשיו מהירדנים. ולכן גם מלחמת 6 הימים הייתה בשבילנו, היה משהו מאוד מאוד מרטיט, מאוד משמח, וכנס אחד גדול גדול. אני רוצה עוד דבר לספר לכם. פה חיו הפנתרים השחורים, זה הסיפור האחרון. פנתרים השחורים בעצם חיו פה, מרציאנו גר פה, וצ'רלי ביטון גר למטה. שניהם הקימו את התנועה הזאת שנקראת הפנתרים השחורים, שהיא בעצם קמה ומתקוממת על האפליה העדתית שנמצאת במדינת ישראל. ואני אספר לכם סיפור שהוא פשוט דודה ז'ולי. מי שזוכר את דודה ז'ולי הייתה אישה מצחיקה מאוד. יום אחד לפני פסח, סבתא מונת ודודה ז'ולי הולכים לעשות קניות בשוק. גמרו לעשות קניות, עולים על מונית כדי לבוא עם כל הסלים, אין להם מכוניות פרטיות. מגיעים הנה, וכאן, ממש במקום הזה שאתם עומדים, מתנהל ויכוח בין נהג המונית לדודה ז'ולי. הוא ביקש סכום מסוים, והיא אומרת לו, אתה מגזים, זה המון כסף, והוא אומר, וואלי, יש פה פנתרים שחורים, לא מתעסק איתם, היא נתנה לו כמה גרושים, הוא זרק אותם, ופה היה ביוב, כל המטבעות האלה התגלגלו ונפלו בתוך הביוב, לא אתה, לא אני, אף אחד, הכל מהפחד, מהפנתרים השחורים שהיו פה. דרך אגב, אני הייתי בשבעה של צ'רלי ביטון לפני נכון. חצי שנה. כן, נכון, הוא נפטר ממש עכשיו, אבל הוא עשה פה מהפך אדיר, והנה היום אני מספרת תמיד לחיילים, כמה יש לכם שירה מזרחית ברשת ג' אומרים לי בלי סוף. אמרתי, בשביל לשמוע שיר מזרחי, היית צריך לנסוע לתחנה המרכזית בתל אביב, ולשמוע את הקסטות של אהובה עוזרי, או מי שרצה לשמוע מזרחית, היה צריך לנסוע ולקנות קלטות. נכון, נכון. יש פה גם פסל של הפנתרים. עוד דבר, כשאנחנו יוצאים עכשיו מהשכונה, תסתכלו שמאלה, קודם כל זה רחוב ע"ח, ע"ח זה על שם שיירת הדסה, ששם 80 ו-78 נהרגים בדרך להר הצופים, אז הרחוב הזה נקרא על שמם. הסיפור עם הפנתרים השחורים הוא שבאיזשהו שלב גולדה מאיר אומרת עליהם, הלא נחמדים, ובעקבות זה יש רחוב הלא נחמדים, בעקבות זה רחוב הלא נחמדים. כשאתם יוצאים עכשיו בדרך לאוטובוס, תסתכלו מצד שמאל, אנחנו נראה איפה נמצא החנות של הדוד חנון, שהיה חייט. הוא היה יושב ועושה חליפות. זהו, מי שרוצה להוסיף זה מבורך.
מה שאני רוצה לספר לכם זה שכל הרחוב הזה שאתם רואים אותו כאן למעלה היה כאן. הרחוב הזה היה כאן, ובמסגרת הבנייה של ממילה כל הרחוב כולו הוא עותק ללמעלה. איך אני יודע? אתם יכולים לראות שמסתובבים למעלה שהאבנים ממוספרות. כלומר, התוכנית של עיריית ירושלים הייתה להעביר את כל הרחוב הזה 100 מטר אחורנית ולבנות אותו מחדש בדיוק כמו שהוא היה כאן. ומה שאני רוצה לספר לכם שברחוב הזה לסבא מאיר הייתה נגריה. הנגריה הייתה שייכת לאבא שלו. אבא שלו קיבל את הנגריה הזאת מהמשרד של הרכוש הנטוש. רצו לעודד אנשים לתפוס מקומות בירושלים, אז נתנו לו כאן תא, ובתא הזה הוא בנה את הנגריה שלו. עכשיו, מי שעשה את זה אבא שלו, ללו, אליהו, אבל הוא היה היה לו מאוד מאוד קשה כי לא הייתה לו שפה, ולא הייתה לו את המיומנות על מנת לעבוד, וסבא מאיר בא ואמר אני אעזור לך. והם ישבו כאן ועבדו ביחד וניסו לייצר הכנסה. לא כל כך הצליחו, מכיוון שלא היה מי שיקנה רהיטים. אנחנו מדברים על ימי צנע. ימי הצנע האלה היו ימים שבהם לאנשים אין כסף, בקושי בשביל לאכול. למי יש ראש למיטה, למי יש ראש לארון, למי יש ראש למטבח. זה לא כמו שהיום כל 3 חודשים מחליפים מטבח. ואז באיזשהו שלב אבא אמר לסבא, אבא מאיר אמר לסבא ללו, לא עובד, לא מצליח, אני לא מצליח לפרנס את המשפחה שלי, אני צריך לקום לעשות משהו אחר. ואבא עוזב ומתחיל לעבוד בבניין. תוסיף משפט על מה שאמרת עד עכשיו? כן, לא. רק... שומעים? היה שם סיפור שבאמת המצב היה קשה ולא היה עבודה, אבל היה להם התקשרות עם משרד הדתות. בזמן ההוא בנו הרבה מושבים בפרוזדור ירושלים, והיה צריך בשביל בתי הכנסת ספסלים וסטנדרים לחזן וארונות קודש, היה עבודה. והם עבדו עם משרד הדתות דווקא די טוב, אבל בשלב מסוים סבא ראה שכשהוא מספק את הסחורה מחתימים אותו על איזשהו טופס שהוא לא תואם את המספר של הספסלים שהוא מספק. והדבר הזה הטריד אותו, והוא בא לאיש הזה, ואני גם יודע מי היה האיש, ואמר לו למה יש אי התאמה. אז הוא אמר לו תחתום, זה מה שיש. אמר לו אני לא חותם, זה לא מתאים. אז הוא אמר לו אני לא, או שאתה חותם או שאין לך עבודה, מה שאתה רוצה תחליט. וסבא אמר לו אני לא חותם, זה לא נכון, משהו פה לא בסדר. הוא אמר לו אין בעיה, אל תחתום, ומאז נגמרה העבודה עם משרד הדתות ונסגרה הנגריה. כאילו מה ההבדל? גם אני... הכל בסדר. לגמרי. אז למעשה למקום הזה, אם היינו מחזיקים את הרכוש הזה עד היום, אז היום משפחת מימון הייתה... כן. אז כאן היה למעשה החנות הזאת. עכשיו, ליפה יש תמונה של הנגריה. איפה יפה? יפה. איפה התמונה? ליפה יש תמונה של הנגריה, שהיא תמונה באמת נדירה, ממש נדירה. הנה, פה. איפה הנגריה אבל? רואים? איפה הנגריה? שימו לב שכאן היה קיר ביטחון, היה כאן קיר ביטחון,
שבא לאבטח את מי שנמצא כאן מאחרי הקיר. לאבטח ממי? לאבטח מצלפים שירו מהחומה. אנחנו נמצאים פחות או יותר באזור שבו הייתה החנות הזאת. אני הייתי בחנות הזאת בתור ילד כמה פעמים, ואני זוכר את המקום בתמונות מאוד מאוד מטושטשות כשהייתי ילד, שפה הייתה החנות. היום כל המקום הזה זה אחד המקומות הכי אטרקטיביים, הכי יקרים בירושלים. פה סבא התחיל. סבא מפה, לאחר שהוא ראה שאי אפשר להתפרנס מכאן, ולהתפרנס צריך, כי המשפחה גדלה והצרכים גדלים, סבא החליט לנסות להיות פועל בניין, ועבד בבניין תקופה, וגם כן זה לא כל כך הצליח, לא כל כך הלך, ואז סבתא אמרה לו, עזוב, לך תהיה מורה. לך תהיה מורה. ולסבא לא היה עברית, לא היה לו היו לו המון חוסרים, כי הוא לא הספיק ללמוד, אבל הוא החליט שאם סבתא אומרת, לך תלמד, תהיה מורה, אז אני הולך ללמוד, הולך להיות מורה. והוא הלך ללמוד, ועשה תעודת הוראה, ועבר את כל הקשיים, את כל המשוכות בדרך, ונהיה מורה. ואחרי שהוא נהיה מורה... ולימים היה מורה גם בבצלאל. כאשר הוא נהיה מורה, הוא חיפש עבודה איפה להיות מורה, ושם הוא התחיל את קריית נוער. קריית נוער היה בית ספר שהיה למעשה חדר אחד, באזור מערב ירושלים, חדר אחד, אבל סבא הלך לשם והתחיל, ולמעשה מאפס היה חלק מהאימפריה הזאת שנוצרה אחר כך, שנקראת קריית נוער, שעליה אנחנו נדבר בהמשך. הוא הקים את מחלקת החרטות, היה חלק מאוד משמעותי בנגריה של הרהיטים. אפשר לומר שהמייסדים של ההתיישבות בעיר העתיקה, בשילה, בבית אל, עופרה, היו תלמידים שלו. היו תלמידים שלו שלמדו איתו, שלמדו אצלו, הגרעין מוריה, כן. חוץ מזה, החומה שאתם רואים היא בת 500 שנה, נבנתה על ידי הטורקים, העות'מאנים, והמגדל שאתם רואים, מה שכולנו קוראים לו מגדל דוד, הוא למעשה מסגד. כן? בטעות קוראים לו מגדל דוד, דוד לא ראה את המגדל הזה מעולם, הוא היה מסגד, וזאת היא החומה החדשה של ירושלים שנבנתה לפני 500 שנה. אבל מי שיסתכל על האבנים של החומה הזאת יוכל לראות שהן אבנים עתיקות. כלומר, אלה האבנים שבנו את החומות של ירושלים מבית שני, שנחרבו על ידי מי? רומאים. ואותם אבנים הם האבנים שבנו את החומות של ירושלים מבית ראשון. מי הרס את החומות של בית ראשון? מי שהרס את החומות של בית ראשון היו הבבלים. כלומר, החומות האלה, האבנים שלהם יכולים לספר לכם את הסיפור של בית ראשון, בית שני, ואת החומה של היום. סבא, בעצם, אמא שלו, נפטר לילד ביד. כשהוא היה בן 14, נפטר לילד ביד, ומזה נכנסה לדיכאון. בעקבות הדיכאון שהיא נכנסה אליו, סבא החליט לקחת אותה לעיר הגדולה לתוניס ולטפל בה. סבא מטפל בעיר הגדולה בתוניס וסבתא, והיא שם בבית חולים, והוא מחפש משהו להתפרנס. אז הוא מכיר איזה דוד לכטר שנמצא בתוניס ויש לו בור חייט, וסבא מאוד חרוץ, הולך עובד אצלו. די מהר סבא מגלה שהם לא עובדים ברמה גבוהה. עובדים ברמה די בסיסית, די נמוכה, וסבא רוצה יותר. אז הוא עוזב את הדוד לכטר, הולך לאיזושהי מתפרה רצינית אחרת שיש לו. הוא חרוץ בטירוף, הוא מצליח, חבל על הזמן. ואז בעצם יש לו איזה חבר, גוי, שעובד יחד איתו. הוא אומר, תשמע, אתה כזה חרוץ, אתה אוהב לעבוד. יש פה איזה אלמנה, שנפטר בעלה, שיש לה מתפרה, והיא מחפשת למכור אותה. בוא תיקח אותה. סבא אומר לו, למה אתה לא לוקח אותה? הוא אוהב לעבוד, כדאי לך לקח אותה. סבא הולך, בודק עניינים פה ושם, ותיקח את המתפרה. מתחיל לעבוד.
עכשיו צריך לפגוש בתקופה הזאת, סבא תומך בסבתא שינה, אמא של סבתא שלנו, אמא של ירדנה מימון, אמא שלנו, הוא תומך בה. הגיע אליה כל יום עם החברים שלו, והם אוכלים אצלם, ובזה מפרנסים אותם. כי אין לה פרנסה והם חיים ממש ברמת רעב. אלפרד מספר את זה, זה לבכות לידו, פשוט לבכות. הוא בוכה ומספר את זה, באיזה רעב הם חיו. וסבא מגיע אליה כל יום עם החברים שלו, היא מכינה להם ארוחת צהריים, ומזה היא מקבלת את הפרנסה שלה. וכנראה שהוא הרגיש איזושהי מחויבות כלפי סבתא. ואז קורה דבר מעניין. סבא עובד בעסק שלו, מצליח בצורה מטורפת, ואז איזושהי גברת שעבדה במקום אחר יחד איתו, אומרת לו, בוא קבל אותי לעבודה. והוא אומר עליה, סבא אומר עליה, שהיא שדה משחת, ויפהפייה, מילים של סבא. והוא יודע, והוא מרגיש מחויבות לאמא. אין ביניהם כלום, אבל הוא מרגיש מחויבות. הוא מבין שהוא ייקח את הגברת הזאת, זה ייגמר שם. והוא קשה לו בודד בארץ זרה, במקום זר, לא מכיר אף אחד. מי שהכי טוב בעולם יוכל להיות לצידו, הוא לא עושה את זה. הוא לא מסוגל לעשות את זה. זו תכונה מדהימה, מדהימה שאני חושב, אצילות ממש. אצילות ממש. זה הסיפור של סבא. אני רוצה להעיר על מה שאמר יוסי, שיוסי אמר שבעבודת הבניין זה לא כך הלך. זה לא מדויק. בעבודת הבניין זה הלך נפלא, סבא הרוויח בגדול, הוא היה תותח על. הוא היה תותח על. הוא היה, לא היה צריך מהנדס. סבא היה עושה את כל העבודה, מסביר לכולם מה לעשות, הוא היה קולט את הסרטוטים, אלפרד מספר את זה. הוא היה קולט מיד את כל הסרטוטים, מנחה את כולם מה לעשות, הוא היה תותח על. אבל אמא רצה שתהיה לו עבודה יותר נעימה, יותר נוחה, יותר קלה. אמרה לו, לך תלמד הוראה. הוא עזב הכל והלך ללמוד הוראה. מקצווי אותה שכונה דרומית, בית אבי חוזר אל חלומי, עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת, בית אבי חוזר אל חלומי, עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת, בית אבי חוזר אל חלומי. ביום שישי, אבא היה חוזר מהשוק ולוקח את הכבד של העופות שהוא היה מביא לאמא להאכיל לשבת, ועושה אותן על האש ומאכיל אותנו ואומר לנו, תאכלו כבד, זה טוב לדם. מוסיף דם. תאכלו. היינו אוכלים את זה. אבא היה הולך אחרי זה להתקלח, עולה על פיג'מה, אבא היה עולה על פיג'מה ובא לפה לאכול איזושהי ככה צלחת ככה, הסרתם הרבתם. כן? בקיצור, אבא יושב כאן, יפה יושבת שם, מעבר לשולחן, ואני יושב כאן, כן? ואמא עם הגב אלינו, עסוקה במדבר. ויפה לוקחת כף של קוסקוס, מכניסה לפה. ואני לא יודע מה בדיוק אמרתי, אבל זה גרם ליפה להטיס את כל מה שהיה לה בפה בפרצוף שלה. ואבא אחרי מקלחת לבש פיג'מה. פיג'מה שני חלקים מכופתרת, קיבל עוד מקלחת. מגועצת. יפה כזה, פח! ואבא פתאום נעמד, מסתכל עליה ואומר, מה עשיתי לך? היא אומרת לו, הוא הצחיק אותי. ואבא אומר לה, תגיד.
אני לא עשיתי לה. חזרה למקלחת. העוזי היה בארון, וזה נורא עניין אותנו העוזי. עוזי זה רובה ישראלי, מאוד מעניין, יודע לראות בצרורות, יודע לראות בודדת, וגם הוא בנוי בצורה כזאת שכשאתה רוצה לראות, אז כל המכלול נמצא מאחורה, מה שאומר שהוא קולט כדורים בקלות. בקיצור, מצאנו מחסנית, מצאנו עוזי. לא לפרק יותר מדי שלא יהיה רעיונות. ברור. מצאנו מחסנית, מצאנו עוזי, צריכנו לשחק איתם. בשלב מסוים נפלט לנו כדור, הכדור פגע במזנון, בפינה של המזנון, יצא מצד שני, פגע בקיר, ודקה או חצי דקה אחרי שזה קורה, טלפון מאמא. אמא מתקשרת אליי, אומרת לי, אלי, מה קרה? אני אומר לה, לא קרה כלום, אמא, לא קרה כלום. היא אומרת לי, קרה. אל תגיד לי את האמת, מה קרה? אני אומר לה, אמא, לא קרה כלום, באמת, כלום לא קרה. לא, כן קרה, כן, לא קרה, כן קרה. הצלחתי איכשהו להרגיע אותה, וחזרו לארץ. אמא חוזרת הביתה, מבשלת, מסדרת, וזה, אחרי שהיא סיימה הכל, ערב שבת, ישבה קצת לנוח, לפני כניסת שבת, לפני התפילה. היא יושבת והיא מסתכלת על הפינה של המזנון והיא עושה ככה. מסתכלת ועושה ככה, מסתכלת ועושה ככה. אנחנו סתמנו את החור של הירי בשעבה של נר. זה צבע די דומה. היא מסתכלת, ואז היא הולכת לפינה של המזנון, מגרדת, היא אומרת לי, הנה, אתה ירית פה בתוך הבית. לא, היא לא אמרה לא, מכיוון שהוא כבר היה בשמיים. אני ברחתי, כן, אבל כשיצאתי, אז היא אמרה לי, הנה, אתה רואה, אתה ירית פה בתוך הבית, תסתכל, הנה, פה הכדור פגע, פה זה יצא, פה זה היה. איך היא ידעה להתקשר? זה החוש השישי. אין לי הסבר. זה אימא אברהם. אני רוצה להגיד משהו על הגינה הזאת. הגינה הזאת לא הייתה קיימת פה. כשאנחנו היינו ילדים, זה היה ארט ראשים, ופה היה אוטובוס שהסתובב ואסף אותנו. יום אחד עיריית ירושלים החליטה לבנות פה עוד בניין. סבא שהיה מקורב לעיריית ירושלים, הוא היה חבר ליהושע מצא שהיה איש הליכוד, פנה אליו ואמר לו, תקשיב, אי אפשר למלא את כל הגבעה הזאת רק בבניינים. תשאיר איזה ריאה ירוקה שהילדים גם ישחקו פה. יהושע מצא הסתכל על התוכניות, חזר אל האבא ואמר לו, לא נבנה פה בית, אנחנו נעשה פה גינה. לימים כשסבא היה מאוד חולה, הייתה לו בעיה של לנשום אוויר. היה לו מאוד קשה לנשום, הוא כל הזמן חיפש אוויר צר. הוא יצא לכאן, ישב פה על הספסלים שאתם יושבים עכשיו, הסתכל ימינה ושמאלה, ונשם את האוויר של ירושלים, וכל הזמן הוא היה אומר, איזה אוויר יש בירושלים, איזה אוויר יש בגבעת מרדכי. אז הגינה הזאת היא בזכותו של סבא שלכם, סבא וסבא רבא שלכם. עוד דבר קטן, תסתכלו שם את הבית הזה, אם אתם רואים, הבית למטה יש לו תריס לבן. אתם רואים את התריס הלבן? לא. למטה פה, תריס לבן. אוקיי. כשאני התחתנתי, רויטל ואני כשהתחתנו, סבא אמר לי, בוא תגור פה בבית הזה. זה גם סיפור, איך הבית הזה הפך להיות של סבא, סיפור מעניין. היה פה איזה יהודי מאוד מבוגר, סבא כדרכו היה דואג לו, מביא לו אוכל, ניגש אליו, מבקר אותו, מביא לו ארוחה של שבת, וכשהוא רצה לעזוב מפה לבית אבות, הוא אמר לסבא, אני רוצה שאתה תקנה את הבית שלי. סבא אמר לו, אין לי כסף לקנות את הבית שלך, זה הרבה כסף. הוא אומר לו, אנחנו נסתדר, אתה תקנה את הבית שלי. הוא לא עזב את סבא עד שסבא הבין שהוא צריך לקנות את הבית הזה. מפה ומשם הוא קנה את הבית הזה, וכשאנחנו התחתנו, אז הייתי גר פה. אנחנו גרנו כאן, והייתי כל ערב פותח את החלון, פותח את התריס, ויושב ולומד. יש פה אוויר מטורף, משהו חבל על הזמן, והייתי יושב ללמוד, לומד. בשלב מסוים, כל ערב, הייתי מרים את הראש ורואה את הפנים של סבא. הוא היה עומד שם מחכה, לא רוצה להפריע לי, הוא היה מחכה עד שהייתי רואה אותו. כשהייתי רואה אותו, הוא היה מגיש לי צלחת. בצלחת היה, יכול להיות אבטיחים, יכול להיות אפרסקים, יכול להיות ענבים, יכול להיות קוסקוס, יכול להיות אוכל. כל יום היה משהו. ציצה. דרך אגב, כל סוף שבוע,
סבא היה אומר לי, איפה אתם השבת? הייתי אומר לו, סבא, אנחנו בבית, היינו אצלכם שבת שעברה ושבת שלפני כן, וגם שבת לפני כן. אז הוא אומר לי, אבל אנחנו לבד, אז אתם חייבים לבוא. אבל אתם לבד, אנחנו לא יכולים להשאיר אתכם לבד. אז היינו באים, היה בערך 30 איש. הוא אומר לי, זה לבד, לא, יוסי לא הגיע וגם דני לא הגיע, זה לבד לגמרי, אתם לגמרי לבד. טוב, אני רוצה לספר על סבא בתקופה האחרונה שלו, שהוא שכב במיטה פה בחדר הזה, והייתי באה לבקר אותו, ויום אחד הוא אומר לי, יפה תקשיבי, אני לא יכול לקום, קחי מהמגירה, יש לי שם רשימה, ויש שם פנקס צ'קים, ושבי תכתבי עכשיו צ'קים לפי הרשימה. כל שם את הסכום שכתוב שם. וככה הייתי בהלם, פעם ראשונה שנתקלתי בזה שהוא עושה את זה, וישבתי ורשמתי צ'ק ועוד צ'ק ועוד צ'ק ועוד צ'ק, אמרתי לו, אבא, מי אלה האנשים האלה? הוא עשה לי, הכל בסדר. אחר כך, בשבעה כבר הבנו שאלה אנשים שהיו מקבלים ממנו כל חודש תמיכה כספית. זה סיפור אחד שאני זוכרת מאוד חזק, אני גם זוכרת אותו שוכב במיטה וקורא תהילים ועוד תהילים ועוד תהילים. סיפור אחר שהוא היה הרבה יותר צעיר, הוא היה נגר. ויום אחד הוא בנגריה פשוט קיצץ לו כמה אצבעות והלך כנראה למיון או משהו כזה, ואני זוכרת אותו, אני עומדת כאן, והוא עולה ברגל והיד שלו חבושה וככה הוא עולה, והוא מגיע הביתה ולא מוצא את עצמו. היה צריכה להיות למעלה כי הדימום דופק לו כמו פטישים בגוף, ואני זוכרת 3 ימים של סבל וסיוט שהוא עובר פה. אז זה ממש עיקרון שיש לי. הוא היה עולה איתה בעלייה. הוא עולה, דופק את האוטו הזה וממשיך קדימה. רק קצת דופק את דן, קצת דופק את זה, בסדר. זה כן חלק מהקטע. בכל מקרה הוא היה מגיע, וכשהוא הגיע יום אחד, אני מסתכל עליו ואני רואה שהוא לא נושם. ואני מסתכל עליו, ואני רואה שהוא פשוט לא נושם. ואני עושה לו, סבא אתה בסדר? סבא אתה בסדר? והוא כזה עושה לי עם הראש, אני בסדר. אבל אני רואה שהוא לא נושם. זאת אומרת, מה שקורה, הוא פותח את הפה, הפה נפתח, ממש ככה, והוא לא מצליח להכניס חמצן. אבל למרות שהוא לא מצליח להכניס חמצן, הוא מכנה את האוטו. הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, עד שהוא בסוף מוצא את החנייה, הוא מתיישב כמו שצריך בחנייה, למרות שהוא לא נושם, הוא לא מצליח להכניס חמצן. ואז הוא יוצא מהרכב, והוא ככה לאט לאט הולך בחזרה לבית, מגיע לסבתא, סבתא מסתכלת עליו, רואה שהוא לא נושם, אז היא מהר רצה, מחפשת את המכונת הנילציה. מכונת הנילציה, היא לא זוכרת איפה היא שמה אותה, איפה שמתי, הולכת לארונות, מסתכלת למעלה, ואז בסוף היא מצאה, מביאה לו את המכונת הנילציה, הוא מקבל את האוויר, והוא נושם. עכשיו אני אומר לעצמי שזה כל כך אופייני לסבא, שסבא הוא היה כזה יסודי. הוא מבחינתו, זה שהוא לא נושם, זה איזשהו מהמורה קטנה בדרך, הוא קודם כל מכנה את האוטו כמו שצריך, לא להפריע לאף אחד לעבור, ורק אחר כך הוא מקבל את העזרה הראשונה הרפואית. וזה שהוא דופק את גן זה בסדר, זה חלק מהנועל, חלק מהאהבה. מחזיר אותי הרבה אחורנית, ולחשוב על כאלה ילדים וכזאת משפחה שהם ידעו, משפחת מימון, ירדינה ומאיר, פשוט מהמם. אנשים שלא מוצאים בכל מקום, ושכנים מיוחדים שעד היום הם חסרים. יש לי את הרצון לקפוץ, לשאול משהו את ירדנה, לדבר איתה. זה היה חלק מן החיים, והדבר הכי מעניין שהיה לו, היה לו מאוד אכפת לו שיהיה נקי מסביב. אז לפני שבת, שעה לפני שבת, היה לוקח מטאטא של הרחוב הוא לא יכל לסבול שיש כאן לכלוך. אבל זה לא רק את החצר שלו ליד הבית, אלא ממש היה יורד, אם הוא היה יכול לרדת עד המכולת הוא היה יורד, הוא היה מנקה את כל האזור כאן. באמת אחרי שהוא הלך לעולמו, אז הסתכלנו ככה, ואמרנו, איפה מימון? כל אחד שאל, איפה מאיר? הכל היה נראה פשוט נורא, אבל זה משהו קטן. רגע, לא סיימה. תמשיכי. חמי גר ממול, הסבא שלנו. וכשהוא כבר לא יכל לראות, אז אבא היה בא ולומד איתו, קורא איתו תהילים,
והוא היה קורא והוא היה מתקן לו בלי ספר. הוא היה מתקן לו בעל פה והוא היה חוזר עוד הפעם ועוד הפעם. והוא לא התייאש כל פעם, כל יום הוא כל כך התמיד. התמדה הזאת באותה שעה, באותו יום, ממש כל יום הוא קרא איתו תהילים. וזה היה פשוט מרגש. על עמוד החסד שלו, כרגע סיפרתם כל כך הרבה דברים, אז אני אספר לפחות מה אני חוויתי. מאוד, היה לי רצון ללמד קבוצה של בנות תפירה. והחדר הקטנצ'יק למטה, הוא בדיוק היה אחרי שיפוץ, הוא לא היה כל כך נראה כל כך יפה. אז הוא רק שמע שאני רוצה ללמד תפירה, אז הוא אמר לי, את יכולה, זה פנוי. את רוצה להכניס כאן משהו? אמרתי, אני רוצה לנסות לראות אם זה ילך, אם הבנות יאהבו את זה. הוא כל כך בא לקראתי וכל כך עזר לי כדי לקדם את הדבר, והוא כל כך התרגש לבוא לראות שהן תופרות, ותופרות חצאית, ותופרות בגד, לראות את הילדות הקטנות האלה, כל דבר בשבילו זה היה הטוב שלו, עמוד חסד כזה, זה לא רואים בכל אחד, זה פשוט, הוא חסר לנו, בפירוש הוא חסר. זהו. אני אוסיף עוד משהו. 5 ימים לפני שאבא נפטר, אמא התקשרה אליי ואמרה לי שאבא הפסיק לאכול. אחד הדברים היותר חזקים אצל אבא זה שהוא נורא אהב לאכול. וכשהיא אמרה לי אבא הפסיק לאכול, זה הדליק לי איזה נורא לא טובה. ואמרתי לה, טוב, אני בדרך, אני באה לקחת אותו. הגעתי הביתה, לקחתי אותו לבית החולים. הגענו לבית החולים, אמרו, אכן באמת צריך אשפוז, אבל אין לנו חדר סטרילי, אנחנו לא יכולים לאשפז אותו, תיקחו אותו הביתה ותחזרו אותו מחר. וזה היה יום שלישי, וכולם יודעים שיום שלישי זה יום של קוסקוס מחקק, קוסקוס בדגים, ואז אני אומרת לאבא, אבא, הרווחת עוד יום בבית, יש קוסקוס בדגים. חזרנו הביתה שמחים, ישבנו לאכול, וכמו שיפה סיפרה קודם, משהו לא היה שלם אצלו בעניין של הצ'קים. הוא אמר לי, תוציאי עוד פעם את הצ'קים, תעברי עוד פעם על השמות, אני חושבת ששכחתי מישהו. עברנו על כל השמות וגילינו שכמה אנשים חסרים והוספנו אותם, ולא היה לי ברור מה הבעלה, יש עוד זמן, עוד שבוע וחצי, שבועיים, ראש השנה, אבל הוא היה צריך לנקות את השולחן לפני שהוא הולך לגזני מעלה, והוא הכין לכולם את הצ'קים, ואז הייתה לו מנוחה אמיתית. יעל רצתה לספר משהו. אני אספר שהחתונה האחרונה כנראה, אם אני לא טועה, היא הייתה שלנו, שלי ושל שלומי, שהוא הגיע לחתונה, הוא כבר היה ככה, הוא החזיק את עצמו כמה שיותר חזק, הוא ניסה כאילו לתפקד, אבל הזיכרון הכי חזק שלי מסבא זה אני קיבלתי ממנו מתנה לכל החיים בגיל 3. אין מי שזוכר, הנכדים הזקנים, סבא היה לו מנהג כל יום שישי, מי שהיה מגיע לשבת הוא היה לוקח אותו לטיול על האופניים. הוא היה יוצא, הוא היה עושה את המסלול ככה, נוסע עד לשכונה שם ומחזיר אותנו. וכל אחד היה מחכה בתורו כאילו לטיול עם סבא על האופניים. ואני זוכרת שעלינו, הוא העלה אותי כבר על האופניים במרפסת עצמה, ולפני שירדנו את המדרגה אמרתי לעצמי, אנחנו הולכים להתרסק. ממש הרגשתי שזה קורה, וזה קרה. התרסקנו. סבא פתח את הרגל, אני פתחתי את הראש, ובאותו לילה, אם אני לא טועה, אמא גם לקחה אותי לבית חולים, אני איבדתי הכרה, לא זוכרת מה, התחלתי להקיא. סבתא שמה לי מה שיכולה על הראש, שום, בצל, עגבניה, מה שאפשר היה לשים, היא שמה, והיה גם מישהו מאוד חכם שטרח לצלם את האירוע. יש לי תמונה בבית, רק שתדעו. אני אשלח לכם בקבוצה. רואים אותי בוכה עם אמבה על הראש. אז אני, מבחינתי, סבא מאיר הוא לא סתם בלב, סבא מאיר אצלי הוא בכל הגוף, בכל המהות, הוא השאיר לי את המתנה הזאת, ואני קוראת לזה מתנה כי זה מתנה. זה חוויית ילדות שהוא רצה לשמח אותנו, הוא רצה לעשות לנו כיף, ואשכרה כאילו בגללי הוא עצר את המסורת. הוא יותר לא לקח טיולים, הוא יותר לא לקח אף אחד על האופניים, אבל אותי זה לוקח עד היום. תודה. לא יודעת אם יוסי זוכר, אבל כשהוא היה מגיע בשעות מאוחרות, הוא היה נכנס דרך החלון, זוכר?
למה לדבר על דברים? לא, מה, זה חלק מאבא. מה, לדלג על זה? לא, מה פתאום, שהנכדים תספרי ידעו. את כל הפרטים. הכל נספר. זה על ברמבו. הוא היה הולך עם המג'חפים וכל הפושעים. כל הפושעים, ואמא הייתה אומרת לחכה שאבא יבוא. לעבר והז'ח. וכשאבא היה יבוא, היה מחכה לו מקל ארוך. ואני הייתי מתחברת, אמרתי, בואי, מי יודע מה הגיע עכשיו. אבל לא ידע, תמיד הסתדר, הוא היה מחייך מתחת לספר, חיוך כזה ממזרי, ויעני תמימות, הכל בסדר. לא, מה שקרה זה שאבא מאוד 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 רצה שאני אקרא. דרך אגב, לאבא היו תוכניות שאני אהיה מהנדס. משום מה, מהנדס נפל על שמעון ואני... הוא מאוד רצה שאני אהיה מהנדס. עכשיו, מאחר ואני הייתי ילד עם אי אלו... אנרגיות שבאו לידי ביטוי בשכנים שהיו בהם להתלונן, ואין לי מושג למה. שכנים בדיוק, מאלה השכנים. לא אתם, זה היה לפני. אז לאמא היה משפט כזה, חכה אבא יבוא. כשאני שומע את המשפט הזה, חכה אבא יבוא, הייתי הולך לספרייה, מחפש ספר טוב, פותח את הספר, נזכר לקרוא, אבא היה מגיע, שומע את הסיפורים עליי, בא אליי בשיא העצבים, אני עם ספר. בחזרה. ככה קיבלתי את ההשכלה. כל ההשכלה שלי זה מה... לא, אבל האמת היא שאני הייתי ילד באמת חריג. במשפחה שלנו אף אחד לא חלם לקבל סתירה. אבל אם מישהו כבר היה צריך לקבל סתירה, אז נתנו את זה לי. בסדר? בבית הכנסת, אנחנו עוד מעט נהיה בבית הכנסת, אנשים היו אומרים אמן אחרי כל פעם שהייתי חוטף סתירה. והייתי חוטף סתירה שהייתי מרים את הראש מהסידור. אבא מאוד מאוד הקפיד שאני אהיה בן אדם. ואם אני בן אדם זה מאוד מאוד בזכות הסתירות של אבא. ואני זוכר שפעם אחת אבא מעיר אותי ואומר לי, בוא נלך להביא עצים. וזה כיף, יאללה, הולכים להביא עצים. ירדנו כאן למטה, ואבא חיפש עצי ברוש צעירים, ועקרנו אותם והבאנו אותם לכאן. כל עצי הברוש שאתם רואים כאן, זה אבא נטע. אני נתתי יחד עם אבא את עצי הברוש האלה, והעצי הברוש האלה שימשו בסוכות בתור סכך. אבא לא ויתר על זה, למרות שזה היה לזה נשורת שהייתה נופלת לך לתוך המרק, היית שותה מרק בטעם ברוש. אז את הברושים הענקיים האלה שהיום מגיעים לגובה באמת מדהים, אנחנו נתנו, אני זוכר את אבא. אני זוכר שנכנסנו לבית ולא היה דלתות, לא היו חלונות. אבא שילם על בית שלא היו לו חלונות, כי לא היה כסף, אז הוא אמר את החלונות אני אעשה. והוא עשה את החלונות, הוא עשה את הדלתות, ולמעשה כל דבר שהיה בבית זה אבא עשה. לא היה לנו שולחן, הייתה תקופה ארוכה שלא היה שולחן, אז הוא בנה לנו שולחן. ריפוי של הקיר, כן, היינו עסוקים, אלי, אני, יפה, היינו עסוקים להצמיד את הקירות, את החיפויים האלה לקיר. אבא מאוד מאוד הקפיד שנהיה ערניים למה שקורה מסביב. ערניים מבחינת קניות, כמה זה עלה לך, אם אפשר להשיג את זה יותר טוב, אם זה היה איכותי, כל דבר היה שלו מאוד משפט של אבא שלא רשמנו בזה, אל תהיה תם מטומטם. אל תהיה תם מטומטם, זה המשפט, לא רשמנו את זה. והוא היה מערב אותנו בכל דבר, הוא לימד אותי לשחות. איך אני יודע לשחות? אני יודע לשחות מכיוון שהיינו הולכים לים, והוא היה נותן דוגמה, כלומר ממש מראה לי איך הוא קופץ, איך הוא שוחה, הוא היה שחיין מעולה. וככה למדנו. אבא היה לו גם כן צד שאנשים לא כך מכירים.
היו בשכונה כמה בריונים. בריונים, כאלה שהיו, אם היו נטפלים למישהו, אז זה היה לא נעים. אז פעם הם נטפלו אליי, ואני חזרתי הביתה בוכה. ואבא אומר לי, מי זה היה? ואני אומר לו, אבא הלך אליו הביתה, אבא הלך אליו הביתה ועשה לו שם שמח, ומאז נהייתי ילד שכולם מעריצים אותו, לא רק שלא מתעסקים איתו. על השמן דגים דיברתם? לא נעים לי, שמעון כאן. שמעון, אם תלך אני אספר. אבא בחורף היה מקפיד שנשתה שמן דגים. למה? כי שמן דגים טוב לעצמות, טוב לגדילה. וכולנו היינו חייבים לשתות שמן דגים, ואחרי זה פרוסה של תפוז. ואחרי זה פרוסה של תפוז. למה? ויטמין C, לקלוט את ה... חוץ מי. שמעון היה משקיע בשמן דגים, מקבל 10 אגורות על כל כוסית. שם התחיל הקפיטן שלו. אחד הסיפורים שאני כל כך אוהב לזכור לגבי אמא ואבא, זה שבחצר הקטנה הזאת שאתם רואים, היה לנו שם נקודת חלוקה למשפחות ברוכות ילדים, שהיו מגיעים מקטמון, מרסקו, מכל מיני מקומות, היו מגיעים ואנחנו היינו שוקלים להם פירות, ירקות, וזה היה אחד המיזמים היפים שאבא ששיתף את כולנו, את כל השכונה בעניין הזה, ובאמת השאיר המון רושם. בוא אחי קם. אפשר לדבר הרבה שעות. נגיד שני דברים. לא דיברו על זה, אז אני אגיד, אולי אתם דיברתם באוטובוס שלכם, אני לא יודע. לסבא היה 2 הנהגות שלא ראיתי באף בית מעולם, ואני תמיד מצטער שאני לא עושה אותם גם כן. אחת, זה בשבת בבוקר בסעודה, כל אחד מקבל חומש ליד השולחן, וקוראים את כל הפרשה. על השולחן, ראשון לצבי. בלילה, לא? לא בלילה? ביום, בלילה אסור. ביום. עם אליעזר מלמד. אני כבר לא בתקופתי, אבל כן. כולם קוראים, אני לא אספר פה, היו טריקים של הדודים להצליח לדלג, אבל בעיקרון פורמלית קוראים ראשון לצבי, וככה כל המשפחה, גם מי שלא בא לבית כנסת, גם האימהות והבנות שלא באו, או לא באו לכותל, כולם שומעים פרשת שבוע. נדמה לי גם הפטרה, אם אני זוכר נכון. הכל, וזה הנהגה מופלאה, מאוד לא ראיתי באף בית חוץ ממנו, וזה לצערי גם לא אימצתי. קשה. זה קשה. כן, קשה. וקשה אמיתי תמיד. זה דבר אחד, אני לא רוצה לחזור דברים שכן נאמרו. ודבר שני, שוב, אני אומר את זה כדי שזה יישמר, דברים ידועים לכולם, אני לא מחדש. סבא היה קם ב-2-3 לפנות בוקר, מוקדם מאוד, הוא לא שמע כל כך טוב, אז הוא היה מדבר בקול, והיה מתחיל את כל ברכות השחר, וקורבנות, ולפעמים גם את החוק לישראל, אם היה זמן התפילה, בקול, זה שנים, זה היה הפסקול של חיינו. אם היית את סבא וסבתא עם ידי השם פה, אז בבוקר אתה מתעורר ב-3:30 וממשיך לישון, אבל הייתי ישן לפעמים בסלון. אז זה היה הפסקול, זה ליווה אותך עד שקמת בבוקר, אתה קמת לתפילה ב-6, אתה כבר הרגשת צהריים. שנה של צהריים הוא היה עובד. כן, בדיוק. הבית הכנסת הצריף שעמד פה, הגבאי שלו הוא היום גבאי בבית הכנסת מול הבית של גיסי וגיסיתי בהר חומה. וכל פעם כשאני מתפלל שם, אומר מימון, תעלה לתורה. לא, מעלה אותי. אבא היה מגביה שם, אבא היה מגביה כי אף אחד לא הצליח להריב בספר. היה להם ספר כניצול שואה כבד כזה, אני זוכר. היהודי ההונגרי, אני לא זוכר את שמו. כן, אני יודע. אתה יודע מי זה? אתה יודע מי הציל את ספרי התורה בשרפה? מי? הדוד שלך, דני. כן? דני ודודו מימון, הם כמו אריות נכנסו לבית הכנסת. הלהבה ככה, והם תפסו את הספרי תורה ומהחלון קפצו. זה מחזה שאי אפשר לשכוח. ואז סבא מתקשר אלינו הביתה, אני הייתי בבית, והוא אומר לי, מה קורה? אז הם עוברים דרכנו גם? אז אמרתי לו, כן. אז אני מכין לכם ארוחת בוקר. אז אני מכין שיפס וחביתה, וזו הייתה השיחה האחרונה שהוא כבר לא כל כך הרגיש טוב.
אז זה ככה זיכרון ממש חזק שלי. ולפני שיצאתי לשירות לאומי הוא נפטר, סבא נפטר שבוע אחרי שהייתי בשירות. אז הגענו לפה אליו יום שישי והוא ממש לא הרגיש טוב והוא ביקש מאבא שישים לו נעליים. זה היה, ואז ממש הוא התאשפז, אני זוכרת. וזכינו, אנחנו זכינו ממש, אני זכיתי ממש להיפרד ממנו כי הייתי ממש האחרונה שהגיעה, אני חושבת, או שהחיקה מגיעה אחריי, שאני הייתי האחרונה. החיקה מגיעה... אני הייתי בסליחות ושחרית. נכון, החיקה מגיעה. אני התקשרו אליי במוצאי שבת כשהייתי בשלומי. אמא אמרה לי המצב לא טוב, על הבוקר יצאתי משלומי, זה היה מסע שלא נגמר. והגעתי לסבא בשעה 8:30, אני חושבת המכונה צפצפה וזה הייתה הפרידה. אבל אני רוצה למחות פה שמחלקים קרטיבים, כי סבא היה מחלק שוקולדה. איפה השוקולדה? בתוך השמנת. סליחה. עוד משפט אחד, סבא בשבילו חודש אלול זה היה דבר שהוא חיכה לו כל השנה. סליחות זה היה התענוג הכי גדול שלו בחיים. בשנתיים, שנה האחרונות הוא היה מתקשה להתלבש ולכן הוא היה הולך לישון עם הבגדים כדי להספיק להגיע בזמן לסליחות, אבל הוא גם לא יכל להגיע ברגל מפה לבית הכנסת, אז הוא היה יוצא מהבית, יושב על הספסל אבן, איפה שאתם רואים את הספסל אבן, והיה פה שכן, תכף אנחנו נפגוש אותו, קוראים לו יוסי איפרגן, היה בא לפה והיה אוסף אותו והיה לוקח פה בית כנסת. עכשיו לסבא לא היה רואה את השעון, בלילה לא היה רואה את השעון, אז הוא היה קם, הוא לא רצה לפספס, הוא היה יוצא החוצה, ולפעמים הוא היה מחכה שעה ולפעמים הוא היה מחכה שעתיים, אבל מבחינתו לאחר וקמתי באשמורת זה פספוס של החיים שלא חוזר. אני זוכר את המילה הזאת, איחרנו, בצער שהוא היה אומר אותה, זה היה צער שאי אפשר לפספס אותו, איחרנו, כאילו משהו שלא יחזור יותר, איחרנו. אז אני אוסיף באמת על הדבר הזה, שכשחודש אלול היה מגיע, סבא היה מסתובב בבית, אני ממש זוכר את זה, בדמע, סבא היה מסתובב בבית ורוקד את הסליחות. היה שר את הסליחות והיה ממש רוקד אותם. אני לא אשכח שבתור ילד בשבתות הייתי יושב פה בגינה ומשחק. הזכרת את איפרגן, אז אבא שלו, הרב איפרגן, הרב שלו בית כנסת, למי שלא יודע, כל שבת היה שיעור בבית של סבא וסבתא במשניות עם הרב איפרגן. אני חושב שזה היה נביא? לא, זה היה נביא. משניות, מה זה? זה היה נביא. זה היה נביא. זה היה עם הרב יהודה... אסרף, סליחה. זה מוכר לי. זה היה שיעור בנביא עם הרב יהודה אסרף. עוד משהו לא זוכר. טוב, אני רוצה לספר על סבא בתקופה האחרונה שלו, שהוא שכב במיטה פה בחדר הזה, והייתי באה לבקר אותו, ויום אחד הוא אומר לי, יפה תקשיבי, אני לא יכול לקום, קחי מהמגירה, יש לי שם רשימה, ויש שם פנקס צ'קים, ושבי תכתבי עכשיו צ'קים לפי הרשימה. כל שם את הסכום שכתוב שם. וככה הייתי בהלם, פעם ראשונה שנתקלתי בזה שהוא עושה את זה, וישבתי ורשמתי צ'ק ועוד צ'ק ועוד צ'ק ועוד צ'ק. אמרתי לו, אבא, מי אלה האנשים האלה? ועשה לי, הכל בסדר. אחר כך, בשבעה כבר הבנו שאלה אנשים שהיו מקבלים ממנו כל חודש תמיכה כספית. זה סיפור אחד שאני זוכרת מאוד חזק, אני גם זוכרת אותו שוכב במיטה וקורא תהילים ועוד תהילים ועוד תהילים. סיפור אחר שהוא היה הרבה יותר צעיר, הוא היה נגר. ביום אחד הוא בנגריה פשוט קיצץ לו כמה אצבעות והלך כנראה למיון או משהו כזה, ואני זוכרת אותו, אני עומדת כאן והוא עולה ברגל והיד שלו חבושה וככה הוא עולה והוא מגיע הביתה ולא מוצא את עצמו. היה צריכה להיות למעלה כי הדימום דופק לו כמו פטישים בגוף, ואני זוכרת 3 ימים של סבל וסיוט שהוא עובר פה. אז זה ממש זיכרון שיש לי.
טוב, אני אגיד משהו קטן. אני זוכר שסבא היה עולה עם הסובארו, היה לו סובארו לבנה, הוא היה עולה איתה מעלייה. היה עולה, דופק את האוטו הזה וממשיך קדימה. רק קצת דופק את דן, קצת דופק את זה, בסדר. זה כן חלק מהקטע. בכל מקרה הוא היה מגיע, וכשהוא הגיע יום אחד, אני מסתכל עליו ואני רואה שהוא לא נושם. ואני מסתכל עליו, אני רואה שהוא פשוט לא נושם. ואני עושה לו, סבא אתה בסדר? סבא אתה בסדר? והוא כזה עושה לי מראש, אני בסדר, אני בסדר. אבל אני רואה שהוא לא נושם. זאת אומרת, מה שקורה, הוא פותח את הפה, הפה נפתח, ממש ככה, והוא לא מצליח להכניס חמצן. אבל, למרות שהוא לא מצליח להכניס חמצן, הוא מחנה את האוטו. הלוך, חזור, הלוך, חזור, הלוך, חזור, עד שהוא בסוף מוצא את החנייה, הוא מתיישב כמו שצריך בחנייה, למרות שהוא לא נושם, הוא לא מצליח להכניס חמצן. ואז הוא יוצא מהרכב, והוא ככה לאט לאט הולך בחזרה לבית, מגיע לסבתא, סבתא מסתכלת עליו, רואה שהוא לא נושם, אז היא מהר רצה, מחפשת את המכונת הנילציה. מכונת הנילציה, היא לא זוכרת איפה היא שמה אותה, איפה שמתי, הולכת לארונות, מסתכלת למעלה, ואז בסוף אופ היא מצאה, מביאה לו את המכונת הנילציה, הוא מקבל את האוויר, והוא נושם. עכשיו אני אומר לעצמי שזה כל כך אופייני לסבא, שסבא הוא היה כזה יסודי. הוא מבחינתו, זה שהוא לא נושם, זה איזשהו מהמורה קטנה בדרך, הוא קודם כל מחנה את האוטו כמו שצריך, לא להפריע לאף אחד לעבור, ורק אחר כך הוא מקבל את העזרה הראשונה הרפואית. וזה שהוא דופק את גן זה בסדר, זה חלק מהנועל, זה חלק מהאהבה. חברים, רגע, בערי מהמילואים, בערי מהצבא על הקו, לספר את הסיפור שהיה ב... ירדנו למטה לכיוון היציאה מהגבעה, איפה שהספר עם המדרגות, ומשום הדרך למדרגות הייתה חסומה, אז טיפסנו מסביב וירדנו בשטח לא סדור, עד לכביש הראשי שמוביל רחוב עזה. משם המשכנו את ההליכה, הלוואי והייתי זוכר על מה דיבר. כשהגענו לירידה לקרקע, קצת לפני שהגבירות האמריקאית, היה שלט חתוך, שלא עקרו מהמדרכה מהשורש. סבא נתקל. כן? תמשיך ברי. כן. סבא נתקל בו ונפל ממש על הפנים, הוא נשאר על הרצפה כמה שניות עם הידיים על הפה, היה חייך עם שיניים שבורות וגם נפף מהפנים. הלכנו מהר ללובי של מלון, שרצו שם להזמין באמבולנס, אבל כאן שהכל בסדר. ואחרי כמה דקות קמנו שוב, הגענו לכותל, הגענו בקריית התורה. בסיום התפילה הלכנו לקידוש, ומשם שוטר ערבי לקח אותנו חזרה לגבעה. במהלך השבת נורא דאגתי לו, הוא צחק עליי שם, אני רק אומר בי, אתה כבר הולך להביא לי בירה. אני חושב שזה באמת ביקש בירה בצהריים. אני חושב שסבא הביא לנו הרבה דברים, והסיפור הזה זה סתם איזושהי אנקדוטה, אבל סבא הביא לנו רוח ציונית כזו שאי אפשר להעביר במילים. ללכת לכותל עם סבא זה מרגיש כמו יום ירושלים, בכל שבת, זה מרגיש כאילו הוא שחרר את הכותל. אני מתגעגע לחיוך הפנים שהיה לו, שהיה מלא באהבה. ברוך הבא, ברוך הבא. בדיוק. ולריח של הצנון והשום והבירה. והצנון. והלהרבב את הקוסקוס עם הסלט והחמים. לא שומע? שומעים מצוין, תמשיך. זהו, זה הסיפור בגדול. תודה רבה. תודה בארי. אבא מפנק מאוד. מי שכיסה אותי בלילות זה היה אבא. מי שהכין לי מעדני מלך זה היה אבא. עם כל זה שהוא היה מזרחי, הוא נכנס למטבח, הוא ידע לפנק, הוא היה מכין שקשוקה עם כל מה שיש בתוך המקרר. והוא היה דואג שתאכל, ותאכל גם עם ביתים, וגם עם צנון וגם עם בצל. דאג שתאכל ותהנה ותספר, ולא בחל בשום פעילות שקשורה להכנה. פינק עד הסוף. ומה אומרים על הבירה? בוא. מה סבא אמר על הבירה? גם טעים, גם בריא וגם זול. גם לחגי יש סיפור על הבירה, איפה? אגב, אני לא אשכח את התפוזים שהיה מקלף. הוא היה מקלף, כל אחד שהיה בא, מקלף לו תפוז,
יושב, אוכל איתו. הוא לא היה אוכל בלי נכד על הברכיים. לא היה דבר כזה, הוא לכבד מישהו. יושב, ועל הברך שלו תמיד יש איזה נכד. לפני שחגי יגיד, אני רוצה להזכיר לכם, אולי חלק לא יודעים, מה היה קורה כשהיה מגיע אדם לבקש נדבה בבית של אבא? אני רוצה לספר. אתה רוצה לספר? כן. יום אחד, זה היה בדרך מהכותל בשבת. היה איזה מסומם אחד שהסתובב וקיבץ נדבות לצרכיו האישיים. הוא בא לסבא עם כוס חד פעמית ואומר לו, צדקה עכשיו. עזבו את העניין רגע של שבת, סבא נתן בו את עיניו, כמעט הפך אותו לגל של עצמות. אומר לו, אתה בחור צעיר, לך לעבוד! אז אני רוצה לספר את הגרסה המורחבת. היה מגיע אדם, בדרך כלל אדם חרדי, והיה מבקש צדקה. אבא היה פותח לו את הדלת, מכניס אותו, מושיב אותו ליד השולחן, נותן לו לאכול. בזמן שהוא אוכל היה יושב מולו. הוא אומר לו, תגיד לי, אתה חולה? הוא אומר לו, אני לא חולה. הוא אומר לו, אתה נכה, יש לך איזושהי בעיה? הוא אומר לו, אני לא נכה, אין לי בעיה. אז למה אתה מקבץ נדבות? זה לא יפה. אתה בן אדם צעיר, אתה יכול לעבוד. היה מדבר איתו עד שהוא היה מסיים לאכול, בסוף הוא היה נותן לו משהו. אבל הוא היה מסביר לו. עכשיו אני זוכר שפעם אחת חזרנו מהכותל והוא ראה איזה בחורה מעשנת. הוא ניגש אליה. הוא אמר לה, זה לא יפה. את בחורה, את מעשנת, זה מסריח, זה לא יפה. ואני אומר לו, אבא, בשביל מה? היא לא תקשיב לך, זה לא יעזור. הוא אומר לי, לא. הוכח, תוכיח, הוכח, תוכיח. הוא לא היה מבטל, לא משנה, 100 פעם הוא היה חוזר על זה עוד פעם. ואתם מספרים והסיפורים רק עולים, ואני נזכרת שהוא היה עולה למוניות. מה הוא היה עושה? הוא היה תופס שיחה עם הנהג, ומתחיל תחקיר, והיה אומר את המדרש שלו, מה הוא חושב מבחינה אידיאולוגית. ואז הוא מגלה שהנהג ערבי. ויום אחד, לפני שהוא גומר עם הנאום שלו, מסתבר שהנהג היה ערבי, והוא כבר יודע לפני ולפני מה הוא חושב. אני אגיד לכם משהו מצחיק עם בירה. פעם הייתי כאן בבית, רק... תקרב את המיקרופון. לא זוכר מה היה הסיבה, הייתי לבד אצל סבא וסבתא, הלכתי עם סבא לשחות בית חינוך עברי. קיצור, חזרנו, פותחים את המקפיא, מלא בירות שבורות. אז הוא אומר, וואי, זה העונש שלי ששכחתי אותם בפריג'ידר. עכשיו, תעזור לי לנקה מהר לפני שתבוא הסבתא. אגיד לכם משהו שזכור לי מאוד מאוד חזק. השמחה לפני שבת. 20 דקות, חצי שעה נטייל בבית, ונשמחה ורגילה, שירים בואי ושלום. כל הקבלת שבת, חזור אותה פעמיים, 3, נטייל בבית, לא כתוב בשום מקום צריך לשיר לפני שנכנס שבת. למה? מהלב. שסבא בסוף ימיו, כמעט עד הימים האחרונים שלו הוא עבד. וכשהוא עזב את קריית נוער, הוא הלך לעבוד עם ילדים עם צרכים מיוחדים. והוא היה יוצא מהבית עם תיק מלא אוכל עבורם, מברשת שיניים, משחת שיניים. הוא היה מגיע אל הילדים, והם היו מגיעים מסכנים, גם מלוכלכים, לא התקלחו, לא שפשפו להם שיניים, הם לא אכלו, אין להם אוכל איתם. ותמיד הוא היה דואג להם מאלף עד תו, אפילו מקלח אותם. היה מביא אותם הביתה לפה לקלח אותם. הוא היה, יש סרט שאיך הוא מלמד אותם לחתוך בית גמר, מה הם יכלו כבר לעשות? זה לא היה ילדים ברמה גבוהה. אז הוא היה מלמד אותם את הדברים הבסיסיים הפשוטים, והכל בשמחה גדולה, באהבה. היה ילד שהיה לקח אותו למקווה. רבותיי, עכשיו חידה. ילד אחד, שהמצבו היה קשה. נכון, היה לוקח אותו לקלח אותו. עכשיו זה חידה. אבא בערך פעמיים בשבוע, לפעמים 3, היה עובר ברמזור אדום, חונה במקום שאסור, נוסע באין כניסה. היינו מקבלים תמונות מונטה של אבא, לא צריך ללכת לפוטו, אתה מקבל תמונות יפות מאוד. מה הוא היה עושה כשהיה מקבל דוח בעיריית ירושלים? היה אומר, תורם לירושלים! 2000 שנה לא תרמו לירושלים, הוא תורם לירושלים. הקודש
הצדיק בריוחי, עכשיו טוב ישבת, יום נסתה, יום אשר ברכת, בברכה, צורים שעמדת, שם היית, מוכת בדרך, הצדיק בריוחי. אבא הגיע לכאן, סבא מאיר הגיע לכאן לכל תפילה, וכבר נאמר לפניי שהיה מקפיד על הזמנים, מאוד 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 מקפיד, ואם הוא היה מאחר אז זה היה ממש כואב לו כאב פיזי, וכשהוא היה מגיע לכאן אז הוא היה משתתף ושר ומתלהב, ואופיו של בית הכנסת הספרדי שהוא מאוד מאוד אמוציונלי מהבחינה הזאת שאנשים מוכנים לתת הכל בשביל בית הכנסת, ולכן כמעט תמיד בית הכנסת הספרדי ייראה יותר מושקע, כי זה הרבה יותר עניין של רגשות. אבל כשמדברים על רגשות, אז יש גם כן תמיד עימותים. הוא רוצה ככה, והוא רוצה את הנוסח הזה, והוא רוצה לפאר את שם אביו, וזה יכול להביא לעימותים, ועימותים היו. ואבא היה איש של שלום. אבא היה איש שתמיד הלך בין הטיפות, לא נכנס לעימותים, לא נכנס למלחמות, לא היה חלק ממישהו נגד מישהו אחר. מהבחינה הזאת, אני, שהסתכלתי עליו מהצד, ראיתי תופעה מאוד מאוד מיוחדת. אבא לא רק השקיע כאן באנשים, אבא לא היה גומר תפילת מעריב של שבת בלי לרוץ לחפש מישהו להזמין, לאכול. ואם הוא לא היה מצליח למצוא מישהו להזמין, לאכול, היה חוזר הביתה במין תחושת פספוס כזאת. וכשהוא היה מצליח, היית רואה את זה על הפנים שלו, כשהוא היה מואר מזה שהוא הצליח להביא אורח. אני זוכר את הבניין הזה מהבראשית שלו. מהבראשית שלו היום שאני מסתכל ואני רואה את כל ההשקעה והכסף והתאורה, אני נזכר בימים ההם שהכל היה מאוד מאוד פשוט, מאוד בסיסי, אבל גם כן מאוד מאוד אמיתי. ויום אחד אני זוכר שביקשו מאבא שיעשה דלתות לארון. ואבא אמר, מה הוא? עוד פעם? בקשה. חבר'ה, תאמצו את המונח, בקשה. אחד שמוכן לעשות הכל, בלי לחשוב, בלי לברר, בקשה, פתוח, לגמרי, צ'ק פתוח, מה שאתם רוצים. זה גם בית תנועה, זה לא היה סתם בקשה, זה היה בקשה? כשהוא התגייס לצה"ל, אמרו לו, תשמע, צריכים לחבלה. אז הוא אמר, בבקשה. והלך לחבלה. צריך להוסיף עוד שנה בשביל זה. כן. כלומר, כשאמרו לו צריך לשפץ אוניית מעפילים ולהפוך אותה לאוניית טיולים, להפוך אותה לאוניית מעפילים. מה הוא אמר? בבקשה. הוא אמר הנני. הוא אמר בבקשה, ושאלו מאיפה הכסף, הוא אמר בבקשה. והוציא את הכסף וקנה את הכלים וקנה את החומרים והפכו את כל האונייה, לאונייה קוראים בן הכט,
ילדים, אם יצא לכם לשמוע את השם בן הכט, תרדפו, תבקשו, תחפשו, תלמדו, תכירו ותשמעו על סבא שלכם. אבא היה איש של נתינה פשוטה, הכי אמיתית, בלי חשבונות, בלי סייגים, כזה הוא היה, ובבניין הזה הוא, אם היה צריך, הוא היה לוקח מטאטא ומטאטא ומנקה, לא אומר לאף אחד, שמע, יש כאן לכלוך, כאן יש משהו לא תקין, מדף שלו מסודר, הוא היה הולך, מסדר, מטפל, מחליף. זה היה האיש, השקט שלו, המתינות שלו, השאיפה שלו להגיע למה שצריך, בשלמות, בשלום, בהבנה, הייתה משהו שגרמה להרבה מאוד אנשים מאוד מאוד להעריך אותו. אנחנו פגשנו, לקראת הטיול הזה עשינו איזושהי הכנה, פגשנו את הרב של גבעת מרדכי, הרב קלונסקי. ללא שום הכנה מוקדמת, אנחנו עומדים מולו, הוא עומד מולנו ואנחנו שואלים, מה אתה זוכר מאבא? והוא ישר סלף, אבא, לוחם. לוחם בשביל שבת. עמד על הספסל ושמר על שבת. הוא אמר את זה בלי לחשוב, הוא אמר את זה בלי להרהר, בלי ואדם בן 90 שכבר לא זוכר. בן אדם בן 90 שכבר זוכר פחות טוב. זה היה אבא. וככה הוא התנהל לאורך ולרוחב, בכל מקום שהוא הגיע. אם היה רגע מביך שהייתי עם אבא והייתי בתחושה של אללה שתבלע אותי האדמה עכשיו, ושאנחנו הולכים ביחד ככה ברחוב, פתאום הוא רואה איזה בחורה מעשנת, והוא ניגש אליה ואומר לה, בחורה כל כך יפה, כל כך אלגנטית, את נראית חכמה, איך את מעשנת? מסתכלת עליו ככה, אתם לא מבינים, היא פשוט לקחה את הסיגריה, זרקה אותה, דרכה עליה ואמרה, אתה צודק, אתה צודק. אני הסתכלתי ואמרתי, מה אכפת לך? מה אתה מתערב לאנשים? ואבא אומר לי, הוכח, תוכיח. זה באמת איזושהי תופעה שהיא מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד מרשימה, שכולם הבחינו בה, כולם שמו לב לזה, לעניין הזה כולם שמו לב לעניין הזה שאבא הוא אדם של נתינה טוטלית, בלי לחשוב ובלי לספור. וכאן בבית הכנסת הוא היה יושב פה, ממש איפה שכרגע יושב יוחאי? איך קוראים לו? לא, יוסי, עכשיו צמוד להכיר איפה שאישה יושב. מאיר אמיר, הוא היה ליד מאיר אמיר. יותר לא, שם לא. אני חושב שהוא היה שם, זה לא חשוב. אני את הסתירות חטפתי כאן. לא, אין מקום לפספס, אני... זה זיכרון שלי. תספר איפה אתה היית כשאבא הלך לתפילות. מה זאת אומרת איפה הייתי? איפה היית? עזבי, לא צריך לדבר על זה. זה ערב על אבא, לא על... כן, על אבא, ביחס אליך. אבא מאוד מאוד הקפיד, אבא מאוד מאוד הקפיד שאני אלך בתלם, ובחלק מהמקומות הוא הצליח. כאן במקום הזה, כאן, ממש כאן, פה, אני קראתי את הפרשה, את הפרשה של הבר מצווה שלי. אני עד היום עומד כאן ועצמותיי רוחפות, ואני מסתכל ככה, אני רואה את אבא מסתכל עליי במבט כזה של אבא אריה, מסתכל על הילד שלו, זה חתול או אריה, מה זה? והייתי צריך להיות כאן אריה כדי שאבא יבין שאני לא איזה חתול, כן? אני מסתכל על אבא ואבא מסתכל עליי כאילו כזה,
הוא עושה את זה טוב, הוא עושה את זה כמו שצריך, הוא היה גאה, הוא היה גאה, זה לא מילה, איך הוא היה גאה, איך ששרתי את ההפטרה, ואמא, וואו, אמא הייתה בעננים. כאן, פה זה היה, זוכר את הסוכריות עד עכשיו שזרקו, זוכר עד עכשיו את הצרחות והיללות והצהלולים. כן, אבא היה אריה, אבא היה איש מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד ברור בדרך שלו. וכאן במקום הזה ראית את זה. אנחנו עוד מעט נפתח את ארון הקודש ונוכל לראות את השלטים של הדלתות שהוא בנה כאן. המושג זנבות, כולם יודעים מה זה זנבות? כשאתה עושה משהו לא עד הסוף, אתה משאיר זנבות. המושג זנבות נולד כאן, אני באתי לעזור לו, כן? באתי לעזור לו, הייתי מביא לו כלים, הייתי זה. וכאן הוא היה אומר, היי, בלי זנבות. וככה נולד המוסד הזה שנקרא זנבות. אנחנו ברוך השם, משפחה שהולכת ומתרחבת וגדלה ברוך השם. יוסף השם עליכם ככם 1000 פעמים וברך אתכם כאשר דיבר לכם. חייבים לחזק את החוליות, חייבים לעשות מפגשים מצומצמים ורחבים. זה אומר שאם משפחת מימון כוכב יעקב לא פוגשת הרבה את משפחת שטרן ברמת הגולן, אז משפחת שטרן ברמת הגולן תבוא להתארח אצל משפחת מימון, וכן הלאה, על זה הדרך. אנחנו חייבים לחזק. לא יכול להיות שהנכד שלי שואל אותי מי זה דוד יוסי. לא יודע מי זה דוד יוסי. זה לא יכול להיות. זה אח של יוסי. לא יכול להיות שהנכד שלי שואל אותי איך זה ייתכן שאתם אומרים שזה כולם הצאצאים של משפחת מימון, איך זה יכול להיות שיש להם שמות אחרים? הוא לא הכיר אותם, לא ידע מי הם. אז אנחנו... זו ההזדמנות לומר שלא יכול להיות שלא כולם יודעים שאני הנכדה ארוחה. זה יהיה בשאלון של איילה, ונראה מה חושבים הרוב ולפי זה נחליט. על כל פנים, המסר שלנו והשליחות שלנו, ואני חושב שזה הצוואה של אבא, לחזק את החוליות, לחזק את השרשרת, לחבר את הקצוות, לדאוג שכולם יהיו מחוברים, כולם, להרים טלפונים בערב שבת, להיות בקשר, לחבק חזק, להיות קצת מרוקאים. ערב טוב, נסיעה טובה, תפילת ערבית.